טוב, שלום לכם, ערב טוב. השנה הזו שברה כל השיאים בכמות הכסף שזרם לפה, ולאחרונה נחצה גם שיא חדש, הגיוס הראשון הגדול בתולדות ההייטק, 543 מיליון דולר, ובאופן לא ממש מפתיע, זה קרה בחברה שמגיעה מתחום הסייבר, בטרנסמיט. אז אני רוצה להזמין את מיקי בודאי, המייסד של טרנסמיט, ואת רקפת רוסק-אמינוח, מי שהייתה מנכלית בנק לאומי, היום שותפה מנהלת בחברת טימייט פינטק. שלום לכם, איזה כיף. שלום לך. אהלן. טוב, מיקי, אני רוצה ברשותך להתחיל איתך רגע. כי במשך 7 שנים אתם פעלתם בלי להכניס כסף חיצוני. ואז מה קרה? זו שאלה מעניינת. באיזשהו שלב הגענו למסקנה שהפעילות שלנו היא קצת מתחת לרדאר בגלל שאנחנו לא מגייסים כסף. וזה פגע לנו בכל מיני מקומות שלא חשבנו שנגיע לשם. גם בגיוס עובדים שמכל מקום הם רואים חברות שמגייסות המון כספים ולא יודעים להעריך אותנו, להבין מה הפוטנציאל, מה שווי החברה, מה שווי ההזדמנות עבורם. זה פגע בנו אפילו, הייתי אומר, מול לקוחות, כי גם היום לקוחות מסתכלים על מי הקרנות און סיכון שעומדות מאחוריך וכמה כסף גייסת. אז מכל מיני נקודות החלטנו שזה הזמן הנכון, וכמובן השוק היום רותח, אז אם כבר, אז עכשיו. וכשאתה מסתכל עכשיו על המספר הזה, על מה שהצלחתם לגייס, אתה אומר, אולי חבל שלא עשיתי את זה קודם? לא. המספר אצלנו הוא מאוד תלוי ב... אנחנו חברה רווחית, אנחנו חברה מצליחה, אנחנו חברה שהיא נמצאת בשלב growth, והמספר הוא נגזר מהנתונים, הוא נגזר פחות... בסטארט-אפים בדרך כלל המספרים נגזרים מהפוטנציאל, מהחזון, מהחלום. אצלנו זה ממש נגזר בצורות פיננסיות יותר קרוב להנפקה מאשר ל... מה שמביא אותי בדיוק לשאלה הבאה שלי, מה האסטרטגיה קדימה, הנפקה? אני חושב שכן, אני חושב שבסופו של דבר אנחנו רוצים קודם כל לייצב את החברה, שמנו לעצמנו איזושהי מטרה שהיא מאוד גדולה ואנחנו רוצים לקלוע עליה. ואז ברגע שנעשה את זה, אנחנו נרגיש מוכנים להנפקה. ולאיזה שווי היית מכוון? בהנפקה? כן. כמה שיותר גבוה. אני חושב שאני... אני מונע מ... נקרא לזה מהצלחות, אני מונע מהישגים. אני חושב שהגיוס הזה מבחינתי הוא הישג בקנה מידה ארצי, בקנה מידה עולמי. אני ארצה שגם הנפקה ברגע שהיא תגיע, היא תהיה סוג של הישג. טוב. אני רוצה לדבר קצת על ההיכרות ביניכם. אתם הכרתם כשרקפת עוד הייתה מנכלית בנק לאומי, נכון? תספרי על הממשק הראשון היה כשמה? כשבת רצית לעשות את פפר או כשהייתה מתקפת סייבר? לא, אני שמעתי את השם מיקי בודאי כשה-CTO של הבנק בא והציע לי להכניס פיצ'ר חדש, אם אפשר לקרוא לזה בכלל ככה, שזה בדיוק את החברה שעכשיו גייסה 543 מיליון דולר, ואמר לי, אם זה מיקי, למרות שזה הזדהות, למרות שזה משהו מאוד מאוד מרכזי לבנק, אם זה מיקי, אני מאמין שזה יעבוד, אז בוא נהיה שם. אני לא יודע אם היינו לקוחות ראשונים, אבל בטוח מהראשונים. במונחים של היום, אני חושבת שהיינו מעין דיזיין פרטנר של טרנסמיט. והוא אמר לי, מיקי בודאי זה לא מישהו שאת יכולה לא להכיר, והוא קבע לנו פגישה, ושם זה התחיל. אני רוצה רק לציין את האומץ של רקפת והבנק. בשלב מסוים הם פשוט הורידו את השלטר על מערכות ההזדהות הקיימות שלהם והעלו אותנו לאוויר, וזו נקודה שהייתה יכולה להיגמר לא טוב אם הדברים לא היו עובדים כמו שצריך. אז אני חושב שזה החשיבות של גם השיתוף פעולה בין ההייטק הישראלי לחברות הגדולות במשק, בטח הבנקים הגדולים בישראל שמאוד עוזרים, תומכים, וזה כל הכבוד. ונראה לי שאחד המקומות הראשונים שבהם את הכרת את החשיבות של חברות סייבר, זה היה כשאת חווית כמנכלית מתקפת סייבר בעצמך. אין ספק שאוקטובר 2014 אני לא אשכח, זה היה אותה התקפת סייבר, אם אפשר לקרוא לזה ככה, על הבנק. זה בסופו של דבר בכלל לא היה על הבנק, זה היה לאומי קארד, אבל לא ידענו. אבל שם הכרתי את החבורה המדהימה של טימייט, אז אני יכולה להגיד שמהלימון יצא לימונדה, אז בסך הכל זה היה בסדר. ובסופו של דבר, כשאת יצאת לדרך עצמאית, החלטת לא ללכת לעולם של הסייבר, אלא לעולם של הפינטק.
אבל עדיין נדמה לי שאתם רואים איזשהו קשר מאוד מאוד הדוק בין שני התחומים הללו, אז אולי תסביר על זה קצת. לגמרי. בסופו של דבר, קודם כל לא הלכתי לסייבר כי אני לא מבינה בסייבר. מחזיקה לידי את כל האדומים למיקי שיעזרו לי בתחום הזה, אז שם בטח לא יכלתי לבנות חברות. פינטק זה עולם ומלואו. אני חושבת שהתעשייה הפיננסית נמצאת לפני מהפכה ענקית, שהתחילה כבר כשהייתי בלאומי וקיבלה האצה משמעותית ממש בתקופת הקורונה, ויש הרבה חסמים לדיסרפשן של התעשייה הזאת, וחברות כמו טרנסמיט ואחרות, או בכלל חברות שמאפשרות הזדהות מהירה, שמקטינות את החיכוך בכניסה לעולמות חדשים מבחינת מוצרי פינטק, מאוד עוזרות לזה לרוץ. אני חושבת שהבסיס של כל חברת פינטק טובה זה טכנולוגיה מאוד חדשנית, אבל מוגנת. הבחירה שלי לבנות את טימייט פינטק יחד ובתוך טימייט מבוססת על זה שהיכולות הטכנולוגיות האלה הן לא יסולות בפז, בעיניי. מיקי, התייחסות שלך לנקודה הזו, איפה אתה רואה את החיבור בין שני העולמות האלה? הסייבר באמת אולי מקום שהוא כבר די רווי מבחינת שחקנים, אולי קצת פחות מהתחום של הפינטק בישראל? קודם כל אני רוצה לחלוק על רקפת. אני חושב שלהבין בסייבר, המשמעות של זה קודם כל לדעת להתמודד עם התקפת סייבר, ואני חושב שרקפת יש לה את הניסיון הדרוש, זה מגיע תמיד מהראש, תמיד מהמנכ״ל, וברגע שהמנכ״ל לא יודע מה לעשות עם זה, ושאף אחד לא ייתה. זה יקרה לכולם, זה קורה לכולם, זה משהו שאי אפשר להתחמק ממנו. זה הדרך שלך לגייס כאן עוד לקוחות באמצעות הוועידה, אני מבינה. אני חייבת להוסיף משהו. כשהודעתי שאני עוזבת, אז שאלו אותי, עד שימצאו מחליף, נשאר כמה חודשים עכשיו, אז מה, יש לך בקשה אחת לבקש, מה את מבקשת? אמרתי שלא יהיה לי התקפת סייבר. אמיתי, אמיתי זה מה שאמרתי. אין דבר גרוע יותר למנכ״ל מאירוע סייבר. אין, זה לא דומה לשום דבר, באמת. תשמעי, כל העולם הזה, העולם הפיננסי, הפינטק וגם עולם הבנקאות, הקשר שלו לסייבר, להבטחה, הוא פשוט ב... לא יודע, זה בקור, זה בנוי הכל על טראסט, בנוי הכל על אמון של לקוחות, ואם אתה מאבד את זה בזה שנכנסו, גנבו כסף מחשבונות, גנבו מידע פרטי, לארגון פיננסי זה קטסטרופלי. עזבי רגע את הרגולציה בצד וכל הדברים שאתה מחויב לעשות. ולכן היסודות, הסייבר, הרבה פעמים נבנים סביב חברות פיננסיות. קודם כל בודקים איך זה ייראה המודל בחברה הפיננסית, ואז לוקחים את זה לשאר השוק. ואני חושב שאם אנחנו מסתכלים על ארגונים פיננסיים, אז זה בכלל, יש גם את הנושא של ההבטחה של הלקוחות, של לקוחות הבנק או הארגון, גם את הנושא של הבטחת הדאטה סנטר, כל המערך שמאחורה, וזה אתגרים שהם כפולים בהקשר הזה. ובסופו של דבר, אם אנחנו מסתכלים, 80% מההתקפות היום, איך שהן קורות, בסופו של דבר, זה גנבו למישהו את הסיסמה, נכנסו לחשבון, רוקנו לו את הבנק, זה קשוח. תנסו לסרטט לי את זה 10 שנים קדימה, כמה רחוק עוד הטכנולוגיה יכולה ללכת, גם מבחינתי כצרכנית וגם עבור החברות שעליהן אתה מגן ושעבורם את בונה סטארט-אפים. בעיניי אין לזה גבול. כלומר, כשאני מסתכלת קדימה על הפינטק, אז מה שראינו בשנים האחרונות בעולם בכלל, גם בישראל, זה בעיקר דיגיטציה, מעבר לדיגיטל. וכשאני מסתכלת קדימה, אז השיפור הגדול בחוויה של המשתמשים לא יבוא מהערוצים, שהם היום דיגיטליים כבר, באופן די מלא, אלא מהשימוש שהמערכות הבנקאיות יעשו בדאטה של הלקוחות. אבל את יודעת, את יודעת הרבה יותר טוב מאיתנו כמה קשה היה להכניס חלק מהטכנולוגיה אל תוך בנק לאומי, וכמה קשה היה לדחוף את פפר, וזה לא היה מובן מאליו כשבאתי מההחלטה הזו. הרבה פעמים לתאגידים היותר מסורתיים אין אינטרס להטמיע את הטכנולוגיות האלה. אבל אם אנחנו מסתכלים היום על עולם הגופים המסורתיים, אלה שאנחנו קוראים להם incumbents בכל העולם, אז הדיגיטציה היא כבר שם. יש טובים יותר, יש טובים פחות, יש כאלה שיש להם ערוצים יותר מתקדמים, אבל כולם עוברים לדיגיטל, ואלה שעוד היו בפיגור בקורונה הבינו שאין שום דרך אחרת. המהפכה הגדולה בעולם הפינטק ובעולם הפיננסים בעיניי יושבת על הדאטה, על זה של הבנקים ולגופים הפיננסים יש המון המון דאטה של לקוחות. היום הוא עדיין
לא מנצלים אפילו חלק קטן מתוך מה שיכולים, על מנת לתת ללקוחות שירות הרבה יותר פרסונלי והרבה יותר אישי. ופה שוב, הנושא של סייבר הוא מאוד מאוד, מאוד משמעותי. כי כשאתה משאיר עקבות כצרכן דיגיטלי, מה שאנחנו קוראים digital footprint, אתה רוצה, ואחר כך בזכות זה מקבל שירות הרבה יותר טוב ומוצר הרבה יותר פרסונלי, אתה רוצה לוודא שמבחינת סייבר אתה מוגן. אבל מעניין אותי, מיקי, לפחות מהנקודת מבט שלך, מי בכל זאת הגורמים שעדיין בעולם של היום מעכבים את זה, גורמים לכך שהטכנולוגיות אולי יתמעו בצורה איטית יותר ממה שהיית חושב? אני חושב שזה מאוד תלוי בארגונים. בואי ניקח את שני הקיצונים. בקיצון הראשון יש לנו את החברות הגדולות עם הרבה מאוד לגאסי. יש להם הרבה מערכות שנבנו לאורך שנים, זה מסורבל, זה מורכב, יש להם רגולציות מסביב, וכל תזוזה שלהם גוררת המון המון תהליכים מורכבים, ולכן הם זזים מאוד לאט. מהצד השני יש לנו את החברות, נקרא להם היותר סטארט-אפיסטיות, היותר חדשות, עולם הפינטק שם, שזזים מאוד מהר, לפעמים זזים מהר מדי מבחינת סייבר, ולדאוג להטמיע את זה ממש בתחילת הדרך. אז אני חושב ששני הצדדים סובלים מחוסרים. אני חושב שבאופן כללי לעולם הסייבר אנחנו נמצאים רק בהתחלה, גם מבחינת ההתקפות שאנחנו רואים, היקף ההתקפות שאנחנו רואים. שידור. זה נשמע קצת כמו האיומים של ראש הממשלה על הקורונה, אז כזה רק על הסייבר. אני אומר מה אני חושב, אני אומר מה אני מאמין, יש לי לא יודע כמה, 30 שנות ניסיון בתחום הזה, אני חושב שאנחנו נמצאים רק בתחילת אני רוצה בכל זאת לחזור איתך לנקודה שאיתה התחלנו, לגיוס האדיר שעשיתם, 543 מיליון דולר. אתה שומר אותם ליום סגריר, בהנחה שהנפילה אולי עוד תבוא בקרוב? חלק מהכסף הזה הוא כסף שאנחנו שומרים אותו, כמובן כדי להגן על עצמנו. אנחנו חברה רווחית, אז זה פחות מעניין אותנו כרגע, אבל כן כדי לעשות אקסלרציה לביזנס. חלק מזה הלך לעובדים הוותיקים שלנו, אנחנו יודעים להשתמש בכסף. אם איך שאתה אבל מסתכל כרגע קדימה על ענף הסייבר, אתה אומר מה, המשך פריחה, המשך התפוצצות בלי הפסקה? תראי, צריך להפריד את נושא עולם הסייבר, אני חושב, מהשוק בכללותו, שאף קדימה ואבלואציות עפות קדימה, אני לא חושב שזה קשור ספציפית לסייבר, זה יש פשוט המון כסף בעולם כרגע. יש המון כסף בעולם, כמובן שהרבה מאוד הולך לסייבר, רק בגלל הפוטנציאל האדיר, זאת אומרת, אם אני מסתכל רק על הפוטנציאל, אני חושב שהפוטנציאל של הסייבר בתוך כלל השוק, הוא יחסית קטן למה שהוא צריך להיות. אז עזבי כרגע את המספרים הגדולים וכמה הם צריכים להיות, אבל הפוטנציאל של הסייבר הוא הרבה יותר גדול וצריך להיות הרבה יותר חשוב. רקפת, משפט סיום שלך בנקודה הזו? אני חושבת שהכסף הזה שהם גייסו ואחרים ישמש אותנו לאקזיטים הבאים. כלומר, מה שאני עכשיו צופה שיקרה, זה שאחרי שעברנו, כמו ששמענו אתמול אצלך בכתבה, מאקזיטים להנפקות, עכשיו הכסף של ההנפקות ישמש לאקזיטים הבאים. רקפת רוסק-אמינוח, מיקי בודאי, תודה רבה לכם. תודה לך.